עושים תרגיל כפיפות שבו ייכנס אוויר גם לחלק האחורי של הריאות, כי שם זה הרבה יותר מקום יש. שואפים כמו עם קשית דרך הפה, ומעולה. עוד פעמיים. מצוין אתה עושה את זה. מעולה, לדחוף את התקרה, להוציא אוויר. ופעם אחרונה. יפה מאוד. מצוין. לדחוף תקרה, להוציא אוויר, ולא צריך כבר להתכופף. יפה מאוד אבשלום. תודה רבה.